לכם בטטה מרושקת? כן, היא יושבת שם, לידך. אפשר את יכולה? אבל אני רוצה את הבקבור. לא, אני יש, אף אחד לא. סוריק, מה נשמע? אתה מקרם אותי? כן, את שניכם. אתה עושה סיטון? כן. כן? כן. אחרי זה שם את זה כאן בפן. אחרי זה רצים, כולם רצים, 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 רצים. וילדים חייבים לחטוף להם. ואז רגע, זה מי שיש. וזה מקבל את הפרס. יש כדור עובר, ילדה עוברת. אתה יודע מה זה תחרות? מה? שמתחרים עם מישהו, שמי ראשון. לא נכון. מי שעשה הראשון? כן. פעם אחרי יותר? כן.